בוקר טוב, שמי אריאל כהן, אני נמצא על הר שאול במצפור, מקום מדהים, צופה על הזריחה כרגע. חושב שצילום נוף וצילום זריחה זה אחד הדברים הנפלאים שיש. אני מצלם עם ה-GFX, Fujifilm GFX 50R, שזו מצלמת פורמט בינוני. אני מאוד מאוד אוהב את הצבעים שהיא מוציאה ואת הפרטים המדהימים שאפשר להוציא ממצלמה של 51 מגה פיקסל, חדות מטריפה וטווח דינמי שהוא מדהים לדעתי. במיוחד זה דבר קריטי לצילומי נוף. כמו שאתם יכולים לראות, השמש בדיוק מתחילה לעלות על העמק המדהים הזה, וההשתקפות של הבריכות שנמצאות פה ממש ממש למטה יוצר מראה מדהים. אני מצלם רצף של תמונות במהלך כל הזריחה כדי שאני אוכל אחר כך לבחור את התמונה שמתאימה לי ביותר מבין כל התמונות. הזריחה, השמש עולה בכל מיני שלבים והתאורה היא משתנה, וקשה לי לקבוע איזושהי נקודה ספציפית שבה זו הולכת להיות התמונה מבחינתי. זה משהו שאחר כך צריכים לעבור במחשב ולראות באמת מה יותר מתאים מבין כל השלבים. זו המצלמת פורמט בינוני, ה-GFX 50R של פוג'יפילם, מצלמה שיצאה לפני כמה חודשים, 5 חודשים בערך אם אני לא טועה. מצלמה מדהימה, היא לא קונבנציונלית כמו שאנחנו רגילים לראות, היא ממש לא בסגנון של DSLR ולא כמו שאר המיורלס. היא מעט שונה, היא גדולה יותר, אבל למרות שהיא גדולה היא די קלה, מוכרח לציין. אני משתמש בעדשה של 32-64 מילימטר, שזה נותן טווח פחות או יותר של 25 מילימטר עד 50 מילימטר אם אנחנו מדברים על מצלמת פול פריים.